ספרייה. הנה מודעה מעניינת. אלול. אוקיי, זה מעניין. זה נשמע מוכר, בוא נראה. יש פה שיעורים מיוחדים לחודש אלול לפני הימים הנוראים. מה זה? מה כתוב? הזדמנות למפגש עם רעיונות גדולים, עם טקסטים, אנשים ועם עצמך. נו. ככה נראית תחנה אמיתית לראש השונה. איפה אני מחזיר פה את הספר? הנה, יש כאן תיבה להחזרת ספרים. אוקיי. טוב, זהו, הנחתי בפנים. זהו, איך יודעים עכשיו שהחזרתי? מי רושם לי את זה עכשיו? איך ידעו שזה אני? עד כדי כך זה משוכלל אצלם? טוב, אם כתוב, אז זה בטח כאן. אין לי מה לדאוג. איפה אני יכול לשבת כאן? אני אבדוק שוב עם הספרנית אם יש פה חדר. אבל שיהיה פנוי עכשיו. הכל פה עמוס נורא, אני גם לא מבין את הלמידה הזאת. כולם בשקט דממה. איך אפשר ללמוד ככה? איפה זה ואיפה הרעש וסמדרש? שקט הזה מעצבן הזה, קשה להתרכז ככה. כולם ספונים להם באיזה ספר או במחשב. אני אעלה לקומה האחרונה, מקווה ששם קצת יותר פנוי ואני אוכל לשבת. אוי, זה נראה מעניין, לוח זיכרון בדיוק כמו בישיבה, איזה קטע. מוזר משהו. גם לכאן יש כל כך הרבה תורמים? אני יודע שכשתורמים יש לזה משמעות רוחנית, נרשם, נשמת אדם. האמת שזה יפה, אבל נשאר להם איזה שם ושארית. מצבת זיכרון מכובדת ממש. זה ישן נורא. ממש אחד לאחד כמו שהיה בכניסה בסמדרש בישיבה. טוב, לא נשאר לי עוד הרבה זמן עד שיעור במבוא. כדאי שאני אתחיל להתקדם ואני אגיע לשם בזמן. עוד שיעור אחד ליום וסיימנו. איך היום הזה ארוך נורא. קשה לי עדיין להתרגל לזמנים האלה. או שאני חולם הזמן להפסקת צהריים ארוכה כמו בישיבה. אני מבין שעכשיו אין סיכוי שמישהו ייתן לישון כמו בהפסקת צהריים בישיבה, ובכל זאת, הרצף הזה הוא מדי אינטנסיבי. עם המרוץ הזה של העם, בקושי יש לי כוח לשבת בערב עם תרצה. עד שהיא תחזור כבר מהמפגש הזה במעון, בטח עוד תיקח זמן. אחי, מצפה שאני ארשם כסדר שלישי ככה בערב. האמת, אני גם לא מצליח להבין אברכים איך הם מסתדרים ככה אחרי השני הסדורים, בוקר וערב. לבוא ככה לבית בערב, לעזור עם הילדים, ואחרי חצי שעה לצאת שוב לסדר שלישי? קשוח. אני מבין שזה חשוב לה, מה נראה לה שלי זה לא חשוב. זה יכול לשנות את הצביון של הבית, להשפיע באופן חיובי, אבל מה אני אעשה? מה עם זמן למטלות? מה עם הזמן להשקיע ולעזור בבית? אני אצא לסדר שלישי, לא יהיה לי זמן. מה עם זמן לעצמי? אפשר לדבר בכלל, קצת זמן להיות עם הילדים. הילדים בקושי רואים אותי מסודר פעם בשבוע, בשבת. אוי, כמה דילמות. הגעתי. טוב, שיעור מתחיל.